בעולם הערבי הם הפלסטינאים שיושבים במחנה פליטים, נגיד בסוריה, ירדן, לבנון, הם אומרים שזה 100% האחריות של ישראל. מה אתה חושב? שהפלסטינים נמצאים במחנה פליטים. מחנה פליטים של הפלסטינאים? כן. אוקיי, שזה אחריות של ישראל. כן, עד היום. מחנה פליטים של הפלסטינאים זה נמצא בפלסטין, אז זה בעיות של פלסטין. לא, זה כאילו בשטחים, אבל אוקיי, בסדר. אם מחנה פליטים זה לא בישראל, זה באחריות של הרשות הפלסטינאית, זה באחריותם. אוקיי. באחריות ישראל. גם בלבנון נגיד? כן, כל עוד זה לא שייך, כל עוד האזרחים לא שייכים למדינת ישראל, הם לא אזרחי ישראל, הם לא שייכים לישראל. אוקיי. הם אמרו בגלל שגרמנו את הבעיה ב-48. שאנחנו גרמנו את הבעיות? הם יכלו לעשות איתנו שלום כבר ב-48, הם לא רצו לעשות שלום. הם יכלו לעשות שלום גם לפני כמה שנים, הם לא רצו. זה מה שקרה, זה אחריותם. הם לא רצו לעשות איתנו שלום, הם רצו את כל מדינת ישראל. אז אחריותם. There are many Palestinians suffering in refugee camps in Arab countries. The Arab view is Israel is 100% responsible from 1948 until today. They're still responsible for their suffering. What do you think? זה שהם סובלים במחנות פליטים, וזה האחריות זה על ישראל. לא, אני הבנתי, כן. מה אני חושב על זה? אני חושב שהם סובלים, זה כן, מסכים, זה. אבל שזה אשמתנו, אני לא חושב. כי מה, כי אנחנו לא נותנים להם להיכנס לתוך ישראל? כן, שלא נותנים להם לחזור לבתים שלהם. זה עניין ביטחוני. למה זה ביטחוני? תסביר למישהו מחול. איזה בתים שלהם? כמו? נגיד מעכו, אלה שבאו מעכו. שבאו מעכו, שבאו. קודם כל זה סיכון ביטחוני, לדעתי. אוקיי, למה? למה זה סיכון ביטחוני? כן. הם יכולים... כי אני יודע, הם... כמו שאמרת, שהם מאשימים אותנו בסבל שלהם, הם רוצים לנקום בזה. אם היה מעבר חופשי לעכו וכאלה, היה פה הרבה בלגן, לדעתי. אוקיי. גם זה, היה מגדיל פה את הרוב הערבי, שזה כבר לא... אז מה רע בזה? שזה, הרי זה מדינת ישראל, מדינה יהודית. אז מה, אוקיי, בסדר, זה לא יהיה מדינה יהודית. לא סתם יש חוק השבות, נכון? נכון שזה לא הכי דמוקרטי, חוק השבות, כי זה רק יהודים וזה. אבל זה המהות של מדינה יהודית. אוקיי. אבל תסביר למה, אתה מבין למה אתה חושב שזה מסוכן, אז למה זה מסוכן? למה זה מסוכן? שיבואו עוד מיליונים של ערבים, אז מה רע? שפה, כאילו עכשיו גם הם יהיו פה, אתה אומר במכללה, פה הם ידעו גם, יקבלו זכויות של ישראלים וכאלה. נכון, אז מה רע בזה? זה היה ככה, זה כבר לא היה מדינת ישראל, אז בואו תכניס לפה, פתח את השערים כמו באירופה, תראה מה הולך שם עכשיו. יש להם בעיה של מהגרים, רצינית מאוד. זה מה שיכול גם לקרות פה. אז מה אתה מפחד שיקרה? כבר לא יהיה מדינת ישראל, זה סתם עוד מדינה באירופה. כבר לא. אתן לך דוגמה? תן לי כיוון, מה, איזה דוגמה? לא יודע, נכנס 3 מיליון ערבים למדינת ישראל. 3 מיליון? זה כבר לא מדינת ישראל. אז אתה מפחד שהאופי של המדינה ישתנה. גם האופי וגם ביטחוני. לדעתי אם אתה עכשיו לוקח את כל אלה שנמצאים ברמאללה, בחברון, תכניס אותם לפה. יותר ירדן וסוריה, אבל כן. אתה דיברת איתי על... לא, זה במחנה פליטים, זה יותר בסוריה וירדן ולבנון. אם תכניס אותם לפה, קודם כל תראה מה הולך בסוריה, שאיך הם רוצחים שם אחד את השני, עורפים את הראשים. זה הם עושים לאחים שלהם, אז תחשוב מה הם יעשו פה ליהודים. יש מלא פלסטינאים שסובלים במחנה פליטים בעולם הערבי. מהמבט הערבי, ישראל 100% אחראי על זה, עד היום. האם אתם מסכימים? לא. למה? אנחנו לא מסכימות. בטח שמסכימות, ישראל אחראית על זה, וזה באמת ישראל זאת שגרמה לזה, אבל אין לה ברירה. אין אפס, כאילו אין ברירה, זה משהו שהוא מתחייב בגלל המצב בישראל, בגלל התנהלות שלהם. תני דוגמה, מה זאת אומרת? אנשים שלא מכירים, לא יודעים מה זה פלסטינאי. את מתכוונת שמה שקרה ב-48, אנחנו אחראים על זה? אנחנו... לא, אבל
כן, מחנות הפליטים נוצרו בגלל המלחמה כן, ב-48. בגלל 48, נכון. כן. אז למה ישראל אחראית על זה ב-48? אפשר להגיד? את חושבת, על מה אנחנו אחראים? בוא נחזור לזה. אנחנו אחראים על זה שרצינו להקים מדינה, זו הייתה מטרה. אוקיי. להקים את מדינת ישראל, כי אחרי מה שקרה בשואה, זה היה לנו מוטיבציה רבה לעשות את זה. זה היה המוטיבציה שלנו. אוקיי. אבל מה אנחנו אחראים לגבי הפליטים, הפלסטינאים? אנחנו אחראים לגבי, אנחנו צריכים לדאוג להם בסופו של דבר, הם נמצאים בתוך המדינה בסופו של דבר, אנחנו צריכים לדאוג להם, אבל זה לא... את מדברת על אלה בשטחים. כן. אני יותר בסוריה ולבנון, כאילו יותר, אבל בסדר. אבל בסדר. סוריה ולבנון, אנחנו אחראים על סוריה ולבנון? על הפליטים. ממש על לא. מה, זה שהם... למה את ישראל מאשימים שהם חיים אצלנו בשטחים, ואת הסורים ומי שנמצאים במחנה פליטים את המדינות עצמם לא מאשימים? כי הם אומרים שאנחנו גרמנו, היהודים גרמו את זה ב-48. והם לא מקבלים אותם. והם לא מקבלים, כן. הם צריכים לחזור לבתים הספציפיים שהיו להם ב-47. אוקיי. אז אני לא מסכימה, אני חושבת שהם כרגע מוחזקים שם, והם צריכים, הם נמצאים בתוך המדינה עצמה, והם אחראים לזה, לא אנחנו. אם בעולם הערבי, עוד פעם, הם אומרים שזה שיש פליטים שהפלסטינאים בסוריה ולבנון שעדיין חיים במחנה פליטים, זה רק ישראל אשמה מ-48 ועד היום הם אשמים, אנחנו אשמים. האם אתם מסכימים? מה אתם חושבים על זה? את האמת בעיה. זה בעיה מאוד רצינית. אוקיי. תשמע, אני בעד שייכנסו לפה, מעבר עם דרכון, עם אישור. אבל לא לצמיתות לגור פה, איתנו, בתוכנו. זה אני בעיה עם זה. שהם יבואו לבקר. אבל זה, הם אומרים נגיד שיש עכשיו בסוריה, שהסורים הורגים את הפלסטינאים במחנה, אנחנו עדיין אשמים, כי אנחנו הפכנו אותם לפליטים ב-48. אני הייתי שולחת את כולם לאוגנדה. כן? לאוגנדה. למה אוגנדה? הכי טוב, רחוק מאיתנו, אין לנו שקט, אנחנו ניסינו לעשות איתם שלום, לא הולך, הם לא רציניים, הם לא רוצים שלום. מי שמשפיע שם זה הטרוריסטים. הם משפיעים, נקודה. אם הם היו רוצים להיות איתנו בשלום, וראינו חיים באמת. לא תבין אותנו לא נכון, אנחנו רוצים שלום. אני רוצה שלום. אנחנו רוצים לחיות איתם. רצחו את רבין. אני עובד עם המגזר הערבי בלבד, אני עצמאי. רק עם המגזר הערבי. 95% מהלקוחות שלי זה רק הערבים. ואני איתם כמו משפחה, אוכלים ביחד, שותים ביחד, ישנים ביחד, הכל ביחד. הם אנשים מאוד טובים. מאוד. אבל כנראה שמי שמשפיע למעלה, הוא עושה את כל הבלגן. הטרוריסטים. כנראה גם הטרוריסטים וגם המנהיגים שלהם. נכון, הם לא רוצים שלום. מה נעשה? יש אנשים טובים, כמו אצלנו, יש אנשים טובים ויש חרא. יש אצלם, טובים וחרא. פשוט הצדדים הקיצוניים, הם לא מבינים את זה. שזה לא יעזור כל הקיצוניות. זה רק מחמיר. בתור לבנוני לשעבר ראיתי את מה שקורה עם מחנות הפליטים שיש בלבנון. היית בהם? לא הייתי בהם. הכפר שלי שקיף על המחנות עצמם. כן. הסבל שלהם הוא לא בגלל מדינת ישראל, הסבל שלהם הוא בגלל המדינה שהם נמצאים בה. בלבנון אין להם זכות ללמוד באותם בתי ספר עם הלבנונים האחרים, אין להם זכות לקבל תעודת זהות לבנונית, אין להם זכות לכלום, לא לעבוד, הם עובדים בעבודות הכי נמוכות שיש במדרג העבודות בלבנון. אין להם שום זכויות, ואני מתאר לעצמי שזה אותו דבר גם בסוריה. אתה רואה, אפילו טבחו בכפר שלם, והעולם אפילו לא דיבר על זה מילה במלחמת האזרחים לפני כמה חודשים. אבל הם אומרים שזה עדיין אשמה של ישראל, כי עד שישראל נותן להם לחזור לבתים שלהם, זה לא אחריות של לבנון. לבנון זה מדינה אחרת. יש כל כך הרבה פליטים בעולם, יש כל כך הרבה מלחמות אזרחים בעולם שגוררות אלפי ומיליוני פליטים, ויש מדיניות מאוד ברורה לאום ולקהילה הבינלאומית לאיך להתייחס לפליטים. ומה שנהוג בעולם,
בכל מקרה אחר, זה שהמדינה שבעצם הפליטים מגיעים אליה היא אחראית בעצם על הפליטים, והיא צריכה לקלוט אותם ולדאוג לשיקום שלהם במדינה שבה הם נמצאים כרגע. מה שישראל עושה עם הפליטים מסודאן. עכשיו, הפליטים, הבעיה של המסתננים מסודאן זה סוגיה אחרת, כי יש כאן ויכוח אם הם בכלל פליטים או אם הם מסתננים לא חוקיים. זה לא אותו מקרה. כמו שיש ויכוח עם הפליטים בלבנון, אם הם באמת ברחו או שגירשו אותם. בסדר, אבל הנקודה היא שמבחינת השיח הבינלאומי, אנשים, יש איזושהי הסכמה שהם ברחו בעקבות מלחמה. זה לא משנה אם הם ברחו באופן עצמאי, או שהם, ולא ראו חייל אחד ישראלי כשהם עזבו, או שהם ברחו מתוך איזשהו באמת איום ממשי על החיים שלהם. העובדה היא שהם ברחו בעקבות מלחמה שהייתה כאן. והבעיה היא כל המדיניות הזו, גם של האו"ם וכל ארגוני זכויות האדם, לגבי כל קבוצה אתנית אחרת שהם בגדר פליטים, לגבי הפלסטינאים נעשה כאן משהו שונה. זאת אומרת, יש ארגון זכויות אדם שמטפל בבעיית הפליטים של כל העולם, של האו"ם, ויש עוד ארגון אחד של האו"ם שמטפל רק בבעיית הפליטים הפלסטינאים. חושב שבמקרה של הפלסטינאים פשוט מאוד הייתה התנערות מוחלטת של כולם, של מדינות ערב ושל הקהילה הבינלאומית. הם עשו להם בירדן בשנות ה-60. נכון, מהבעיה של הפליטים הפלסטינאים. הם לא מקבלים שום זכויות. האחריות היא לא על ישראל. האחריות היא לא על ישראל כמו שהאחריות היא לא על אף מדינה אחרת שיש בה מלחמה, ובעקבות המלחמה הזו יש פליטים בכל מקום אחר בעולם. האחריות היא לא על ישראל. הערבים שנשארו בגבולות ישראל אחרי המלחמה קיבלו אזרחות ישראלית, ויש להם אזרחות ישראלית היום, והם אזרחים שווה זכויות. תסתכל פה במכללה כמה מהם לומדים פה, ואלו דברים שלא... הם כאלה שנשארו פה, הם לא ברחו. בסדר, אני אומר, הערבים שנשארו פה אחרי 48 קיבלו מישראל את כל הזכויות שלהם. אז אתה לא חושב שישראל אחראית, אתה לא חושב שישראל המדינה אחראית על 48 גם, אם אני הבנתי נכון. תראה, בוודאי, המלחמה ב-48 היא מלחמה שנכפתה על ישראל על ידי 5 צבאות ערב. ישראל בסופו של דבר הגנה על עצמה במלחמה הזאת ב-48 ממדינות, מצבאות מאורגנים שניסו פשוט להשמיד את ישראל. עכשיו, תראה, אני במקרה לומד גם מזרח תיכון, ויש הרבה מאוד דיסאינפורמציה וחצאי אמת שמופצים לגבי מה שהיה כאן ב-48. חבל דווקא שהמרצה שלי למזרח תיכון, אני לא רואה אותו פה עכשיו, אבל יש באמת עדויות שישראל עשתה הכל, אני לא אגיד ב-100% מהמקרים, אבל ישראל באמת ניסתה לא לפגוע באזרחים הערבים כאן. ויש דוגמה מחיפה למשל, שהופצו קרוזים, היישוב היהודי הפיץ קרוזים לתושבים הערבים שלא יברחו ושישארו שם ושלא יאונה להם שום רע. ותראה מה קורה בחיפה, איזה דו-קיום יש שם. ואותו דבר היה לגבי יפו, ותראה, בסופו של דבר נוצרה סיטואציה שבעקבותה כן, היו פה פליטים, אבל הפלסטינאים הם בעצם היחידים בעולם. תראה, פליט זה בעצם בן אדם שעזב את מדינת המוצא שלו, ובעצם היגר בצורה לא רצויה מבחינתו למקום אחר. במקרה של הפלסטינאים זה לא המקרה, כי אותם אנשים שהיו פה, שעזבו ב-48, כמה מהם כבר נשארו? אז הם היו 500,000 בערך, אם אני לא טועה. כמה מהם נשארו כבר היום? הבעיה היא שפשוט אצל הפלסטינאים תואר הפליט, או איך להגיד את זה, הגדרת הפליט עוברת בירושה, שזה דבר שאין לו תקדים בעולם. ברגע שאתה מעביר את ההגדרה של הפליט בירושה לילדים ולנכדים, אתה באופן אוטומטי שולל מהם את האפשרות להשתקם במדינה שלה הם הגיעו. אז מי הגדיר אותם כפליט? ישראל הגדירה אותם כפליטים? לא, ישראל לא הגדירה אותם כפליטים. אותם נכדים ודור שני ודור שלישי לערבי 48, הם לא פליטים. תראה בצרפת, תראה במדינות אירופה למשל, איך הם
לא להגיד השתקמו או השתלבו בחברה שם, מקבלים זכויות מלאות. תשאל את עצמך, למה לא בארצות... כאלה השתלבו שם, אתה יודע. הם השתלבו כמו שהשתלבו. הם לא ממש השתלבו, כי יש שם בעיות עם האינטגרציה. בסדר, זה כבר... בצרפת ובמקומות אחרים יש בעיות של האינטגרציה. רגע, אבל אנחנו... we're going off... אז אתה חושב, מסכים איתו? שישראל לא אחראי? תראה, כל הפליטים שיש בלבנון, בסוריה ובמקומות כאלה, חלקם גורשו וחלקם הלכו לשם לבד בגלל שהם פחדו שהצבא הישראלי שהגיע ב-48 יעשה להם משהו רע, ואני חושב שאנשים שברחו, הם ברחו בגלל שהיה להם את המנטליות הזאת של המזרח התיכון, של כל המשטרים הדיקטטוריים, שברגע שמשטר הוא משתלט על שטח, הוא טובח את כולם. אז הם חשבו שגם הישראלים היהודים יעשו להם את זה. אז זהו, אז בגלל זה הם ברחו. אני חושב שרובם באמת ברחו. היו מעט שגירשו אותם, אבל הכפרים שגירשו ב-48 זה היו כפרים שהם היו נורא עוינים לישראל, שהם רצו לעשות פה טרור ודברים כאלה, אז בגלל זה גירשו אותם. עכשיו, האנשים שכבר נמצאים במדינות ערב בתור פליטים פלסטינאים, הם צריכים לדרוש את הזכויות מהמדינות שבהם הם נמצאים. נגיד, הפליטים הפלסטינאים צריכים לדרוש שוויון זכויות מממשלת לבנון, ואותו דבר לסוריה ולכל המזרח התיכון. אז בנקודה הזאת, אני לא אוהב להגיד שאני מסכים איתו, כן? אבל פה אני איכשהו, נגיד, מסכים, בסדר, מסכים. פה אני מסכים. אוקיי, אני... היה לך קשה? היה לי קשה, אבל פה אני מסכים. וואלה, נראה לי אתה עושה פה דו-קיום, שמאל וימין. בעולם הערבי הם מאמינים שהפלסטינאים שהם במחנה פליטים בסוריה, ירדן, לבנון, סובלים, וזה, מי אחראי על זה? ישראל ב100%, 148 עד היום. אם אתם מסכימים? בטח שלא מסכים. למה? זה השאלה. לא מסכים. כי הם מגיעים למצב הזה, הם בוחרים לחיות, יש להם שליט, משתלט להם על המדינה, תן להם לחיות במצב שהם חיים, וזהו, אנחנו לא אשמים בזה. אנחנו חיים במדינה שלנו, יש לנו מספיק בעיה משלנו. אנחנו לא קשורים למה שקורה מחוץ לגבולות ישראל. יש הרבה פלסטינאים שהם במחנה פליטים שהם סובלים בארצות ערב. מהמבט הערבי, ישראל 100% אחראי על זה, שהם יושבים שם, עד היום. מה אתה חושב? In English if possible. In English? אפשר בעברית, בסדר. עדיף עברית בקטע הזה. אני חושב שזה נכון בחלקו. באמת ישראל אחראית לחלק מהמחנות, אבל לא יודע אם זה הכל. זאת אומרת, יש אחריות למדינות ערב נוספות שהם לא רצו להכיל את הפלסטינאים, לא רצו להכיל את המיעוט הזה, ולכן השאירו אותם במצב הזה. זאת אומרת, אף אחד לא רצה לקחת אחריות, גם לא ישראל שעשתה את הכיבוש והייתה צריכה לקחת אחריות, וגם מדינות כמו ירדן שבסופו של דבר, ומצרים, שהן לא לוקחות את העם הפלסטיני כחלק מהם, אלא משאירות את זה כבעיה שלנו. ירדן דווקא כן, זה ה-exception, אבל כן, כל השאר לא. זה בעיניי. אוקיי.